ערב טוב בעזרת השם, נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב יהיה לחזרה בתשובה שלמה, בריאות איתנה, מהרה, והצלחה וישועה בכל מעשה, וזיווג הגון השנה ליוסף בן גנט, אמן. הערב גם נעלו נשמת גנט, בת ירבלם, בדניאל בן גנט, ונעלו נשמת הוריי, מנוחתם עדן, אמן. פרשת קורח, מחלוקות בעם ישראל, מחלוקות בין אדם לחברו, מה זה גורם? באחד הימים ישב רבי חייקל בפתח ביתו, מעיין בספר, שומע ויכוח בין שתי נשים, הנושא זכות קדימה בדירה מסוימת. שתי נשים לא בררו במילים ותקפו אחת את השנייה במילים קשות ביותר. מתוך סערת רוחות פנתה צעירה אל המבוגרת ואמרה לה, את עומדת כאן ורבה על דירה בעוד שקיצך קרב ועוד מעט לא תימני בין החיים. המבוגרת בלעה את הרוק אבל לא הבליגה על העלבון והחזירה לה בחריפות, רק השם יודע מי משתנו תמות קודם. המילים צרמו באוזני רבי חייקל, וזה היה זר לו כל כך שבנות ישראל מדברות כך אחת לרעותה. לא עברו רגעים ספורים, השכונה רעדה מפיצוץ אדיר, פגז נפל בין הבתים, ועד מהרה נמצאו קורבנות האירוע. האישה הצעירה נהרגה במקום, והמבוגרת נותרה בחיים, אולם בידה היה נכד שמעוצמת ההדף נפל ומת. שני הרוגים באופן מיידי שגבתה אש המחלוקת. ולכן כתב בצוואתו, תתרחקו מן המחלוקת בתכלית הריחוק, ואפילו אל תהיו נוכחים בעת מחלוקת, ואם יקרה חס וחלילה בבית הכנסת, תעזבו אפילו באמצע קריאת שמע. באחד הימים פרצה מחלוקת בחוגי היראים בארץ ישראל, והצער שלו היה כל כך גדול שהוא אמר, כל ההצלחות של הרפורמים באשכנז החלו לאחר המחלוקת הידועה בין הגאון רבי יונתן אייבשיץ והגר"י עמדין זכר צדיקים לברכה, שכל אחד פסל את רעהו בפרהסיה, ולמרות שמעשיהם נעשו בכוונה צרופה לשם שמיים, ההצלחות של הרפורמים גברו. בין אדם לחברו רואים באופן מוחשי את המידה כנגד מידה, איך שאדם נוהג כלפי חבריו נוהגים כלפיו משמיים, ואפילו ההתנהגות הזאת משליחה על אנשים אחרים. מעשה שהוא עד בעדותו של תלמיד חכם, הוא מספר כך, נכנסתי לסניף הבנק ברבי עקיבא, הרגשתי מתח באוויר, אנשים התלחשו ודיברו בסערת רוחות, הבנתי שהייתה פה דרמה. פתאום הבחנתי שמנהל הבנק מסמן לי להיכנס למשרד, רוצה לשתף אותי בהתרחשות שקרתה עתה.
לפני זמן קצר נכנסה אישה לבנק, ביקשה למשוך 300 שקלים. הפקיד סירב, גברת, זה לא ייתכן, מזמן עברת את מסגרת האשראי שלך, והגיע הזמן שתסדרי את העניין. בשום אופן לא תוכלי למשוך כסף. האישה מתחננת, בסך הכל 300 שקלים, אני מוכרחה למוצרי יסוד במכולת. אני יודעת שהמצב שלי קשה, בעזרת השם זה יסתדר, אבל עכשיו אין לי כלום. בבקשה, 300 שקלים. התרכז הפקיד, אמר לה, סיפורים לא מעניינים. את נדרשת לסדר את העניין להביא כסף. שלחנו לך התראות, את לא מתייחסת. ב-300 שקלים לא תקבלי. הדברים האלה נשמעו בפני אנשים, והאישה נשברה. עזבה את הפקיד, נכנסה לחדר המנהל, ופרצה בבכי. אני לא מבינה מה כבר ביקשתי. איך מותר לשפוך את דמי לפני אנשים כאן? ביקשתי 300 שקל, לא למותרות, אלא לשלם במכולת. למה הוא צעק עליי לפני כולם? המנהל הצדיק אותה ואמר, את צודקת. האישה לא התרצתה, קמה ממקומה ויצאה בהפגנתיות מן הבנק לרחוב. המנהל שלף 300 שקלים ורדף אחריה. היא לא הסכימה לקבל. היא רצה והוא רץ אחריה. גברת, קחי 300 שקלים. היא לא מסתובבת. בלית ברירה חזר לבנק, נכנס למשרד, מצא את הסגן שלו בוכה. מה קורה כאן היום? שאל, למה כולם בוכים? מחלה מדבקת? ענה לו הסגן, אני קרוב לגיל 50, ויש לי תמונת ילדות מול העיניים 40 שנה. היא רודפת אחריי ולא עוזבת אותי. הייתי ילד קטן בגיל 10. הלכתי עם אמא למכולת. אמא הכניסה לסל מוצרים, לחם, חלב, גבינה. ביקשה מהמוכר לרשום. התרגז, מה פתאום לרשום? את חייבת כאן הרבה כסף. את לא משלמת כבר הרבה זמן. לא מסכים לרשום. תחזירי את המוצרים, אני לא בנק. אמא דיברה בעדינות, אני אסדר את זה, אבל עכשיו אני במצב קשה. המצב הכלכלי שלי לא מזהיר. לא לקחתי מותרות, רק לחם ומוצרי חלב. המוכר לא דיבר, חטף את סל המצרכים, הניח על הדלפק. אמא יצאה מהמכולת, פורצת בבכי. נתנה לי יד ומשכה אותי הביתה. וכל הדרך אני שומע אותה בוכה. זה עומד לנגד עיניי 40 שנה. אני לא יכול לשכוח את התמונה הזו. והיום כשבאה האישה הזאת, נזכרתי. אבא שלה זה בעל המכולת שלא נתן לאמא שלי לקנות. אז גם בעונשים של בן אדם לחברו, לא רק פוגעים באדם עצמו, אלא פעמים גם בדורות הבאים שלו. זאת אומרת, אם פגעת, אתה מועד להיפגע. הרבה צרות יש בבתים שונים. יש בתים עם מחלות, עוני, שלום בית, תרבות רעה. בדרך כלל נוטים בני אדם לחפש איזשהו גורם לפתור את הבעיות, אם זה רופאים או יועצים או מחנכים.
אבל אינם משערים שהם לא מכוונים להפיק הנכון. קודם צריך לגלות מה העניין הרוחני שעוצר מהם שפע או גורם להם ייסורים. הטיפול במקור יכול לפתור את הבעיה. לפני זמן מה התפרסם בירושלים מעשה, אחד מחשובי חסידי סלונים עשה שולם זוכר לבן הבכור אחרי למעלה מ-20 שנים של עקרות. הוא היה בן 52, אשתו בת 49, וכל ירושלים התרגשה בשמחתו. ציפה שיגיעו כ-300 איש, אבל אנשים נערו לשמחה, ביקשו לראות אדם שחיכה למעלה מ-20 שנה חובק בן. הגיעו למעלה מ-1,000 איש, לא נותר לו כיבוד, אפילו לא פיצוחים. חש לא נעים, הודה לכולם על הטרחה, ואמר להם, במקום שתייה וכיבוד, אני אתן לכם מסר שיכול להפוך לכם את החיים. והחל לספר את הסיפור האישי. לשום אדם בעולם לא הייתי מאחל את מה שעברתי 20 שנה כדי שיהיה לי ילד. בארץ לא הצליחו לעזור. נסענו למקומות שונים בעולם, אמריקה, אפריקה, אירופה. כולם בדקו ואמרו, הכל תקין. שום דבר אצל אשתי ואצלי אינו פגום. אבל בכל זאת, לא זוכים להיפקד. חזרנו לארץ באכזבה. תמיד הייתה לנו תקווה, אולי רופא יהיה שליח טוב. אבל כשהמרכז הגדול לפוריות בארצות הברית לא הצליח לעזור לנו אחרי 7 שנים של מעקבים, היינו מיואשים. במשך 11 שעות הטיסה בחזרה לארץ לא דיברנו אפילו מילה אחת. היינו בשיא הדיכאון. הבנו שנגזר עלינו, לא יהיה לנו המשך. בחצות הגענו ללוד, עלינו על מונית, הביתה. הבית היה מטופח, מישהו הכין אותו לקראת בואנו. באופן ספונטני, עמדנו בזווית זו, ואשתי בזווית זו, והתפללנו. אנחות, גניחות, יללות. על מה עשה השם לנו ככה? למה אנחנו לא זוכים בפרי בטן? פעם ראשונה שניסיתי לעשות חשבון נפש אמיתי. אחרי חצי שעה נזכרתי באירוע מסוים. בהיותי תלמיד בישיבה בסלונים, הייתי בחור מבוגר במושגים חסידיים. אל הישיבה הייתה מגיעה אישה 3 פעמים בשבוע לערוך ניקיון. ותמיד הגיעה עם 4 ילדיה מגיל 2 עד 6. לא עדינים, היפראקטיביים במלוא מובן המילה. משתוללים, מפילים סטנדרים, טורקים דלתות, כל מה שרק יכולים על מנת להפריע לנו ללמוד. אחרי 10 חודשים של עבודה, נתבקשתי לעשות שליחות, והשליחות עלתה לי ב-20 שנה עקרות. אמרו לי, אתה בחור חשוב בישיבה ויש לך כושר דיבור, לך תדבר איתה, שאי אפשר להמשיך ללמוד כך. ניגשתי, דיברתי בעדינות, זה היה יום שישי, אחר התפילה אמרתי לה, גברת, יש לי המון הערכה כלפייך, את ממש מבריקה את הישיבה, מנקה היטב, תודתי בשם כל הבחורים. אחרי שאת עוזבת את המקום, החדרים בוהקים מניקיון. יש לנו רק בעיה אחת. את באה עם הילדים לעבודה,
ואם זה היה קורה מדי פעם, לא היה מפריע כל כך. קורה שמטפלת לא מגיעה, קורה שלא מספיקים. אבל את מנסה לחסוך את הכסף של המטפלת על חשבוננו. את צריכה להבין שלימוד תורה דורש שקט. והרעש של הילדים שלך מפריע לנו. ממש אנחנו מבקשים שלא תביאו אותם באופן קבוע. המנקה הביטה בי והגיבה לי כך. יש לי צער גידול בנים. ואני מאחלת לך שלך לא יהיה צער גידול בנים. 25 שנה הסתובבתי בתחושה שקיבלתי ברכה. שלא יהיה לי צער גידול בנים. מה יותר טוב מזה? בלי מחלות, בלי בעיות. רק נחת רוח. אבל ראשי היה אטום. ועכשיו, כשחזרתי מארצות הברית בלילה, מצאתי את הסלון נקי ומבריק, אבל כמו בית כברות, בלי שום נפש חיה, ובכיתי, הבורא הכניס לי לתודעה את הסיפור של הניקיון, של המנקה. ופתאום שמעתי את הצליל ואת הטון שהיא אמרה לי, ואז ההבנה חלחלה אליי. היא לא דיברה בטון של ברכה או איחולים, אלא בטון פגוע. וידעתי שבמילים יש כוח לא פשוט, ועל אחת כמה וכמה, כשאישה אומרת את זה מתוך מצוקה ועקשת יום, באותו יום שישי, לא ידעתי את הרקע שלה, אחר כך נודע לי שהיא כבר גידלה את הילדים ושבעלה היה נרקומן שברח לחוץ לארץ והשאיר אותה עם 4 פרעים האלה כשאין לה משפחה משני הצדדים. רק מנכ"ל הישיבה הכניס אותה לעבודה למרות מצבה כדי שתוכל להרוויח כמה פרוטות. פתאום קלטתי שהאישה הזו קיללה אותי. לך לא יהיה צער גידול בנים. פירושו, לך לא יהיה בנים, וממילא לא יהיה לך צער. השעה כבר הייתה 2 בלילה. פגעתי בה. אמרתי מילים שנגעו לה במטרים עדינים. גרמתי לה לקלל אותי. חיפשתי פתרונות בברזיל, בדרום אפריקה, בארצות הברית. ועכשיו חס עליי הבורא התברך, הוא אומר, אל תחפש את האבדה איפה שנוח לך, ליד הפנס ובבתי חולים. תחפש איפה היא נאבדה, במקום שיצרת פגיעה. אותה אישה חוסמת את השפע מלבוא לביתי. היא הקפידה עליי. שיש נשמה פגועה מאיתנו, עלולה ליצור מחיצה בין השפע לבית. והפוגע יישאר פגוע עד שיפייס. כמובן שמדובר בפגיעה שיש לה בסיס. אם אדם לא אשם בכלום ומקפידים עליו, לא יקרה לו כלום. אבל אם יש אנשים שטובעים אותו על דבר אמיתי שנעשה להם, הוא עלול להיפגע בפגיעות כאלה שאם הוא לא יאתר אותם, זה יכול לחסל את חייו גם בעולם הזה וגם לעולם הבא. אותה אישה נעלבה, והיא אמרה את זה במילים. בשום יום כיפור לא יכול לבטל את מה שהיא אמרה. כי עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שיפייס את חברו. אמנם אני הייתי רק שליח, והיה צדק בטענות של הסבל, שלא יכולנו ללמוד, ולא ראוי להגיע עם תינוקות, והוא לא צעק עליה, הוא דיבר בעדינות,
וגם החמיא לה והודה לה על הניקיונות, אז למה הוא נענש כל כך חמור? התשובה שהוא קיבל מריבותיו הייתה, אתה לא היית ממונה לדבר איתה. יש מי שמעסיק אותה. אם המעסיק היה אומר לה שהתנאים לעסקה הם כאלה וכאלה, ולא כמו שהיא החליטה, זה היה מתקבל אצלה יותר טוב, כי יש מי שמשלם לה את הכסף. והוא משלם בתנאים כאלה ואחרים. אבל אתה עשית את זה מבלי שהיה לך שום קשר לעסקתה. בשעה 2 בלילה צלצלתי למנהל של הישיבה ושאלתי אותו מה קורה עם אותה אישה שנקטה בישיבה לפני 30 שנה, האם היא עדיין חיה? ואז הוא סיפר שעד לפני כמה שנים היא עבדה בישיבה, צלחה את כל המשברים שהיו לה, והיום היא גרה בבת ים, שם שולחים לה את הפנסיות. הזמנתי מונית, יצאתי עם אשתי מיד לבת ים, כי הבנתי שהיא מקור החסימה, אני חייב לתפוס אותה עדיין חיה. 3 בלילה, זה אותו לילה שהוא חזר מארצות הברית, כן? נוקשים בדלת, אל תדונו אותי על השעה בלתי סבירה, תבינו צערת הרגשות שהייתי בה נתון. פותחת לי אישה, זיהיתי את המנקה, נראתה סקנה הרבה יותר, ידעתי אבל שזוהי, ביקשתי סליחה שאני דופק באמצע הלילה והרגעתי אותה שלא קרה שום דבר, אם היא מסכימה שאני אכנס עם אשתי להסביר לה במה מדובר. אישה פשוטה, בעלת רגש וכבוד לרבנים, הסכימה, הכניסה אותנו לסלון. את זוכרת אותי? אני למדתי בישיבה שעבדת הרבה שנים. היא לא זוכרה. איך תזכור בחור צעיר שיש לו כבר זקן לבן ארוך? אבל אני זכרתי את כל הילדים שלה. שאלתי אותה, מה שלום דובלה? אמרה, הוא באופקים, יש לו 6 ילדים. מה עם שמוליק? בסדרות, יש לו 4, כן ירבו. כל הקטנים הללו, משפחות מבורכות, ורק אני, בלי אף אחד, עם כל הרוח שהייתה סביבי, נשארתי לבד. ברכתי אותה שיהיה לה נחת מכולם, וניסיתי להזכיר לה את הסיפור. את זוכרת שהיית באה עם הילדים לעבודה? כן. היא עדיפה לשכוח את הכתם שחור בחייה, איך היא הייתה זרוקה כשבעלה ברח לחול. את זוכרת שפעם באתי והערתי לך ואת אמרת שאת מאחלת שלא יהיה לי צער גידול בנים? אז אני רוצה לספר לך, אין לי ילדים. בהתחלה היא נפגעה, כי היה נדמה לה שבאתי באמצע הלילה להאשים אותה, בגלל הפה שלה אין לו ילדים. אבל הסברתי לו, אני לא מאשים. באתי להרגיע ובאתי לבקש סליחה. הייתי טיפש, לא ידעתי מה אני מדבר. הייתי בבלגיה, בדרום אפריקה, באמריקה, והמילים שלך חוסמות לי את השפע. בכיתי אני ואשתי לפניה. אשתי נראתה נורא, יושבת ובוכה איתי. הרחמים של האישה המבוגרת גברו, ואני מתחנן. אני מתחנן, תגידי שאת מוחלת בפה מלא לדוד בן ציפורה 3 פעמים, בבקשה, סבלתי מספיק, אני מכיר בחטאי, אני יודע שפגעתי בך. מחלה, וחזרה על זה 3 פעמים, ואמרה שיהיה לך כמה שתספיק, כמו דן בן יעקב, שהיה לו רק ילד אחד, חושים בן דן, והוא היה גם חירש, אבל הוא הקים משפחה גדולה ביותר.
לבנימין היו 10 ילדים, בסך הכל הצאצאים שלו היו פחות מהבן היחיד שהיה לדן. אי אפשר לדעת מה יהיה בסוף. ילד אחד יכול להביא שפע עצום. לפעמים 10 ילדים אינם יכולים. עזבתי את המקום רועד מבכי עם אשתי, מאחורינו מהדהדות הברכות שיהיה לנו זרע של קיימה. עברו 10 חודשים, היום הזה, ואני עורך שולם זוכר לבני בכורי, ביום שני תהיה הברית, ואני מזמין את כולכם לפדיון הבן, שנולד בלידה רגילה. שמעתם פעם דבר כזה? שלא יהיה לך צער גידול בנים. אישה עם צער אומרת את הדברים, היא לא מתכוונת לקלל כמו שמקללים, אבל עם הכאב שלה זה עשה חסימה 20 שנה. והשם חמל עליו, אשתו בת 49, עוד לא ילדה מעולם. הוא בן 52, והביאו בן לעולם. יש עכשיו, לפני כמה חודשים מתפרסם, שיהודי פה בירושלים, מבוגר בן 86, זכה לילד ראשון. אז זאת אומרת, כל בן אדם צריך להבין, אומר אותו חסיד סלונים, אני נחשב יהודי חרדי חסידי. איפה הייתי 25 שנה? כשהתחילו העיכובים בנושא ההיריון, הייתי צריך לרוץ לרופאים? הייתי צריך לעבור על כל השמות של אנשים שאני מכיר, בבית כנסת, בעבודה, לבדוק אם לא פגעתי במישהו. אפשר לשלב גם טיפולים. אבל צריך לדעת שהמקור לבעיות הוא רוחני. ואז הוא אמר בקור רם, אני נקרא דתי? אדם שאומר כל בוקר אני מאמין באמונה שלמה, שהבורא יתברך שמו, הוא בורא ומנהיג לכל הברואים, והוא לבדו עושה ויעשה לכל המעשים. וזה כולל שאשתו עקרה, זה הקדוש ברוך הוא עושה. ואתה לא הולך לברר מה השם מאותת לך ולמה? הרי אין מיטה בלא עוון ואין ייסורים בלא חטא. למה בתור אדם דתי לא ניסיתי לחשוב אולי פגעתי במישהו ולכן זה מזיק לי? כי יום כיפור לא מוחק בין אדם לחברו. יכול למחוק עבירות של חילול שבת, יכול עבירות של טהרה, יכול הכל, אבל בין אדם לחברו לא נמחק, אפילו יעברו 50 ימי כיפור בתשובה. לכן החסימה נשארת חסימה. אז הוא אומר למסקנה, תלמדו ממני, אם יש עיכוב בשלום בית, בילדים, בפרנסה, בבריאות, תחשבו, אם לא פגעתם באח שלכם, באחות, בחותן, בחמות, בשכן, בחבר, אם לא זלזלתם במישהו, אל תתביישו לבקש סליחה. אישה פשוטה חסמה עם הפה שלה 30 שנה. איך מסבירים שדיבורים של אדם פגוע גורמים שפלוני נזק? זה כוחן של מילים. בתקופת הסטייפלר הקדוש, היה בחור שנפגש עם בחורה, עמד לסיים כבר את השידוך, אבל ברגעים האחרונים מתלבט, כמו שקוראים לזה, ליל החרטות. פתאום הוא לא היה בטוח אם הוא רוצה להמשיך. כי הוא אמר שיש איזו בעיה שהוא חושש ממנה להמשך.
אבל הוא הלך לסטייפלר לשאול. מה אמר לו? לא מדובר במידע מפליל שפתאום הגיע אליך. את הנקודה הזאת יכולת לברר קודם. ובכל זאת החלטת להמשיך. דע לך, אם הייתי מייעץ לבן שלי, הרב חיים קניבסקי, ואומר לו, מדוע אתה רוצה לבטל? הייתי אומר לו, העניין הזה שאתה מזכיר, עלול להזיק לך בשלום בית אולי ב5%. יכול להיות שהתכונה שמצאת בה היא בעייתית, ותפריע מעט בקשר ביניכם. אבל תחשוב על הצד השני. אם תבטל את השידוך כעת, אתה פוגע בבחורה באופן שהיא עלולה לא למחול לך כל ימי חייך. ואז כל חייך יהיו בצרות. אולי תתחתן עם בחורה מוצלחת יותר, אבל הצרות ירדפו אותך. בספק גדול, אם בכלל העניין שזכרת יפריע לך. וגם אם כן, סבל קטן לעומת ייסורים קשים שעלולים לבוא עליך אם תפגע בקעת. צער של בני אדם יכול להביא למצער ייסורים נוראים. זו הייתה עצתו של גדול הדור. בנתיבות יש תיכון שנקרא אוהל חיה. אחת הסגניות שם סיפרה, הבת שלה התחתנה בגיל יחסית מאוחר ולא זכתה לילדים. החלו בבדיקות, בעלה חשד בבית חולים סורוקה שחלילה היא לא תוכל להביא ילדים לעולם. ותוצאות הבדיקות יגיעו בעוד 3 ימים. בכי, פחד, מתח, על כל המשפחה. בחורה צעירה, חס ושלום, לא תביא ילדים לעולם, מי ירצה להמשיך איתה? הבדיקה נעשית בתוך אשפוז. הבת שוכבת במיטה, מחוברת למכשירים, ועושה חשבון נפש, מתבוננת במעשיה. הרופא זה השתדלות, אבל החטא גורם. תוך כדי זה היא נזכרת, בכיתה ח' הביאו ממלאת מקום לתקופת פסח. המורה קבועה ילדה, והממלאת מקום באה לתקופה הכי קשה. ולא עוד, אלא זה פעם ראשונה שהיא הייתה ממלאת מקום. כיתה ח' זה בנות שכבר התקבלו לסמינרים, ואין להם פחד שיסלקו אותם מהכיתה, ולכן הם שמו אותה ללעג ולכלס. היא שידרה הססנות, כי היא חדשה, ונוצר מעגל קסמים, שגרר את הבנות להשתוללות חסרת מעצורים. יום אחד היא צעקה בייאוש, הפסק נא להציק לי. והבנות צחקו לה בפנים. הבת הזאת ששכבה עכשיו באשפוז, היא לא הייתה משבע טרוריסטיות עיקריות. היא השתייכה לרוב הדומם ששתק ולא דפק בשולחן, ולא מחה על שפיכות הדמים שעושים למורה. אבל מאחר שהבת הזאת ששכבה באשפוז הייתה ממנהיגות הכיתה, היא חשה רגשות אשם שלא עשתה כלום. ועכשיו, אחרי 12 שנה, כשהיא שוכבת במיטה, החליטה שהיא רוצה לרצות ולפייס את המורה. אמא שלה שעתה לידה כל 3 הימים, חיפשה את הטלפון של המורה כדי להעביר את בקשת הסליחה.
מצאה אותה גם כן בירושלים, התקשרה וסיפרה לה שהבת במצב מאוד עדין, בדיקה שתכריע אם היא עקרה לכל החיים, בכל עתיד הנישואים שלה על קרעי תרנגולת. והיא נזכרה בכיתה ח' והיא מבקשת סליחה, והיא מבקשת שתמחל למרים בטרינה. מעבר לקו היה שקט כמה שניות, והאישה אמרה, טוב, אני מוחלת בלב שלם. אבל זה נשמע משפט יבש בלי לחלוחית. טרק! טרקת הטלפון. עברה דקה, הטלפון מצלצל, ואותה אישה המורה מעבר לקו, ואומרת לאמא, אין שום סיבה שאשקר לך. לא אמחל לכיתה הזו לעולם ולעולמי עולמים. הם הרסו לי את החיים. כמעט הגעתי לגירושין בגללן. רציתי להתקבל בכמה בתי ספר בדרום, כולם שאלו איפה לימדתי, ששמעו שלא הצלחתי להשתלט על הכיתה, לא קיבלו אותי. עברתי לירושלים, ניסיתי לפתוח דף חדש, גם שם בררו, לא קיבלו אותי. עשיתי הסבה מקצועית, אבל לא הצלחתי. בבית לא היה כסף. והעובדה הזו היא פוטנציאל למריבות והתגוששויות. כל השנים חשבתי על הכיתה הרעה הזאת, ובפרט על שבע הטרוריסטיות שהרסו את חיי. לא אמחל להן לעולמי עולמים. טרק! טרקת הטלפון. האמא הייתה בזעזוע, וגם הבת, והבינו שפה נעוץ שורש הבעיה. זה מקור הגזרה. הבת ביקשה את הטלפון ממיטת חוליה, 4 שעות היא מתחננת, מייללת ובוכה, ומתארת למורה מה צפוי לעבור לה, גירושין, גזרת עקרות עולמית. תסלחי לי, בבקשה, הייתי בת 10 טיפשונת. המורה אומרת, דווקא הייתי רוצה לסלוח לך, אבל תביני, אני לא יכולה. אנשים רבים מרגישים כך. אם פוגעים בהם, ואפילו שמבינים שהצד השני סובל, חולה, מתייסר, גוסס. אפילו הם רוצים לסלוח, הם לא יכולים. משום שעד עכשיו הפגיעה כואבת. חתכו להם בבשר החי. וכך היא אומרת לה, הרקתן אותי. יום אחרי יום נעצתן בעורקים הראשיים שלי סכין וסובבתם אותה בחוזקה. איך אני יכולה למחול לכן? אני מבינה את המצוקה שלך, גירושין, עקרות, אבל אני מבטיחה לך, אשתדל מאוד להוציא מליבי את הטינה עלייך. אתם מבינים שלהגיד בפה סתם, אני מוחל, ולא מתוך הלב באמת עם מחיקה של העבר, זה לא מועיל. נזכור שוב, היא לא הייתה משבע הטרוריסטיות, היא רק לא מחתה על מה שנעשה. והתביעה כלפיה נותרה. איך ראית שהורגים בן אדם ושמים אותו ללעג ולכלס יום אחר יום ולא צעקת? זו הייתה הסיבה שאיוב נענש בעונשים הכי קשים, כי הוא שמע שפרעה רוצה להטביע את כל ילדי ישראל ביאור, והוא שתק. של זה הוא סבל איסורי איוב. מי שלא צועק במקום שצריך לצעוק, הוא יצעק במקום שהוא לא היה צריך לצעוק. היא שואלת אותה, למה לא דפקת על השולחן ואמרת, תפסק נא לרצוח בן אדם? בזה נעשית שותפה לעניין. וכאילו מותר להתעלל במורה.
מורים ומורות זה גם בני אדם, גם להם יש רגש, גם להם יש לב, וגם הם פגיעים. היום השם מרחם מה שקורה בבתי ספר, כן? יש מורים מוקים. אבל תוך כדי השיחה, התעניינה ממלאת המקום, תגידי לי, מה קורה עם השבע הטרוריסטיות? והיא זכרה את השמות שלהם, והיא מונה שם אחר שם. ופתאום החבירה הבת ששוכבת במיטה כמו סיד, ואמרה לה, מתוך כל השבע, שש בנות מסובכות בצרות צרורות. כמה מהן חולות, אחת התגרשה, אחת נפגעה בתאונת דרכים, ואחת נפלה לסמים. כשסיימו כתחת, כל אחת הלכה ללמוד במקום אחר, והיא לא קישרה את הצרות הללו למקרה הזה. אבל עכשיו כשדיברו, הכל התבהר. ואז היא שמה לב שיש עוד בת אחת מכל השביעייה שלא נפגעה. התחתנה בגיל 19, יש לה שלושה ילדים. מה קרה איתה? אז הממלאת מקום אמרה לה, במסיבת הסיום שלכן, שעשיתי כמו שכפאו שד, לא היה לי חשק לראות אתכן, אבל לא הייתה לי ברירה, זה היה התפקיד שלי. נפרדתי מכולכן, נתתי לכן תעודת גמר, ויחלתי לעוף משם. הבת ההיא, השביעית, הרגישה בחמיצות שלי, וביקשה שאסלח לה. כמעט כל יום במשך החופש הגדול הגיעה לביתי, כל יום נתנה לי מתנה קטנה. פעם סיכה, פעם מסרק, מתנות קטנות של ילדונת. הרגשתי את הרצון שלה לרצות אותי, ומחלתי לה. והיא היחידה שיצאה נקייה מן הסיפור. במהלך השיחה, ניסו הבת והמורה לחשוב מה ניתן לעשות להוציא את הטינה מהלב. והחליטו שהם ידברו כל יום שישי, 10 דקות, כדי להבטיח שבאמת יש כאן מחילה מכל הלב. סופו של המעשה, בחסדי שמיים, הבדיקה יצאה תקינה, לבת יש היום 2 ילדים בריאים ושלמים. אבל צריך להיות לא מן הצועקים והבוכים אחר מעשה. צריך להקדים, לתת לב לזולת ברגישות, באכפתיות, באחוות אחים אמיתית, שלא ייגרם אפילו בשוגג פגיעה בנפש של יהודי. ועכשיו סיפור מאוד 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 מזעזע. אבל הוא מלמד אותנו רבות רבות רבות. בשנת תברש הוציא מומר צורר בלונדון ספר נאצה בשם נתיבות עולם. הספר 5 חלקים גדוש בדברי שמד בעלילות נשחטות על התורה שבכתב ובעל פה, על עם ישראל ועל היהדות, בצורה הכי מנובלת ומעוררת מסתמה באופן מזעזע מאוד. הודפס בעברית ובאנגלית וגרם תסיסה גדולה בעיקר בקרב יהודי אנגליה. עשו אספה רבתי בנוכחות השר הצדיק רבי משה מונטיפיורי, שבאותה עת עמד לצאת למסעיו לדמשק לשם הגנה נגד עלילת הדם הידועה, ומשם לרוסיה להגן על אחינו שבמדינה הזו
מפני ניקולאי הראשון, הצר והצורר. האספה הייתה סוערת. בסוף הגיעו להחלטה למצוא איש מלומד שישיב מלחמה שערה בעת שנונה, תשובות ניצחות לכל הכתוב בספר התמי נתיבות עולם. הוסכם הדבר שרבי משה מונטיפיורי, כשיהיה ברוסיה, יחקור מפי חכמי ישראל אם יש איש כזה שניתן לסמוך עליו בעבודה אחראית זו. תכף שהגיע לשם, דיבר עם חוגים שונים ולקחו את הסופר החכם ריבל מקרמניץ, ונוצר הספר כנגד הספר שיצא ונקרא שמו זרובבל. כעבור כמה שנים נפוץ השמועה שהמשומד, זה היה יהודי שכתב את זה, מחבר הספר נתיבות עולם, חזר בתשובה. בימים ההם ישב על כיסא הרבנות בעיר הורדנה רבי בנימין דיסקין, זכר צדיק לברכה, אבא שרבי יהושע יהודה לייב דיסקין, שאור תורתו העירה באחרית ימיו בירושלים, ואבא רבי בנימין נהג רבנות בכבוד ובעדינות יוצאת מן הכלל. חברי בית הדין של העיר היו יושבים בביתו תמיד באופן קבוע, היה להם חדר חיצון יד חדר מקום מושבו של הרב. כל דבר שהיה קשה במשפטים ושאלות הצריכים עיון מיוחד, הדיינים נכנסו בחרדת קודש את הרב פנימה לשאול חוות דעתו. הדברים שלו היו כאורים ותומים. בלי בית הדין קשה מאוד היה להיכנס אליו, רק בדברים יוצאי דופן. והנה מתקרבת מרכבה, מתוכה יוצאת אישה מכובדת, עושה רושם של חשיבות, נכנסת ישר אל בית הרב, מציגה עצמה בפני רבני בית הדין, אומרת שהיא לא בת מדינה זו, גרה בפרוסיה, והיא באה לעניין נחוץ מאוד לדבר עם הרב, והיא מבקשת להיכנס. הרב ישב כדרכו, שולחן מלא ספרים, האישה ניגשת ובהכנעה גדולה מבקשת רשות לספר לשם מבא. בהתחלה הקדימה ואמרה שהיא גרה בגרמניה, והיא נמנית עד שלומי אמוני ישראל ומתנהגת בשמירת קדושת היהדות והמוסר הישראלי. והיא לוחשת לו, אני ביתו של אותו האיש השנו בצדק על כלל ישראל, המומר הידוע, מחבר הספר נתיבות עולם, שעליו ידע הרב כמו כולם. ואחר כך המשיכה לספר, בימי שחרותו אביה היה מלמד תינוקות בעיירה בליטה והתפרנס בדוחק. יום אחד החלו לרנן עליו שהוא נוהג בקלות ראש בעניינים הנוגעים ליהדות. אף על פי שהיה מלמד בעל כישרון גדול, חדלו ההורים לשלוח אליו את הילדים ונשאר עני מרוד, חסר כל. העניות גרמה לו לאחוז במקל נדודים וללכת לאשר נשאו הרוח. עברו שנים, המשפחה חדלה לקבל ממנו מכתבים ולא ידעו לאן פנה. הגיעו שמועות שהוא בלונדון והתחבר אל המסיתים והמיר את דתו. וכאשר יצאה מפלצת בצורת ספר, התברר שהמלמד הפך להיות צורר היהודים הנבזה. אמא, שהייתה אשתו של המומר, נשארה עגונה ענייה, עוררה רחמנות של אנשים שדאגו לגורלה, ועל ידי גמחים הקימו לה חנות מקולת
כדי שיהיה לה לחם לאכול. היות והייתה אישה צנועה ויראת שמיים, רכשה אהדה רבה אצל רבים מבעלי הבתים בעיר, התבססה ונעשתה עמידה וניהלה בית באופן מכובד. חינכה את הבת על ברכי היהדות, וכשהגיעה לפרקה להינשא לאיש, לקחה לחתן צעיר יודע תורה מושלם במעלות, וגרו בגרמניה. כל אותם הימים, כשעלה זכר האב על לב הבת, הייתה נאנחת מעומק הלב, משתדלת למחוק אותו מזיכרונה. יום אחד קיבלה מכתב, חשכו עיניה. האבא המשומד, חרפת חייה, שלח לה מכתב. למרות הגועל, קראה מה כתוב, והוא כותב לה כך: ביתי היקרה, יודע אנוכי את ערכי הבזוי ומצבי השפל מאוד מאוד בעינייך ובעיני כל ישראל. יודע אני את חטאי הנוראים נגד השם ונגד תורתו ועמו. הרביתי לפשוע שנים רבות מימי חיי. אבל דעי ביתי שסוף סוף, אחרי שצללתי בתהום הטומאה, התעורר בזיק היהדות והציק לי, והחרטה אוכלת את תוכי ונפשי עד דקה. אכן, אלה האוהבים שלי, אותם מסיתים שהביאו אותי לירידה הזאת, שהיה כלי שרת עבורם לדבר נבלה ותוהו על השם ועל עמו, קרבו אותי עד הנה רק להנאתם. אבל כשהרגישו שאינני עוד הצורר ושונא ישראל, והניצוץ היהודי התלקח בקרבי, החלו לרדוף אותי ברדיפות אכזריות עד שגירשוני מעל פניהם. ועכשיו אני זקן וחולה, שבור גוף ורצוץ נפש, לא יודע למי אפנה לעזרה למצוא מחסה להניח את ראשי. לכן בעת צרה שמתי את ליבי לפנות אל מידת הרחמים והחמלה של ביתי היקרה, שתועילי לחלץ אותי ולקבל אותי לביתך, לכלכלני באיזה אופן הרצוי לך בסביבתי השפלה. המכתב הזה, היא מספרת לרב דיסקין, הדהים אותי מאוד. שוחחתי עם בעלי, סיכמנו תשובה בנוסח זה: מסכימים אנו שתבוא אלינו בתנאי שתעביר מעליך את הצורה המומרית שלך, תלבש מלבושי יהודים כמנהג המקום בחתימת זקן ופאות, ולא יהיה לך שום עסק עם שום אנשים. הסכים לכל התנאים והגיע ככלי מלא בושה וכלימה, נושך שפתיים מתוך מוסר כליות, מתאמץ לעצור את הדמעות החונקות בפני שאר הנושאים, ומרגיש שמרתו נשפכת בקרבו. בעומדו לפני שער הבית, חזקו דפיקות הלב, והוא מהרהר להיכנס או לחזור. נכנס. פגש אישה צנועה, פנים מקרינות טוב לב ורחמנות, ברך אותה לשלום, ושאל על המעון של ביתו. השיבה לו כלאחר יד, והפנתה את ראשה ממבטי עיניו המלאות בקשת חנינה, וקראה לבעלה לדלת. כשנפגש פנים אל פנים עם ביתו וחתנו, נפל על צוואריהם והתחטא כילד בוכה. הידיים והרגליים הזקנות רעדו והתייפח כמו תינוק קטן. נפסקה בחייה, נעצרה נשימה, נשאר בלי תנועה, נופל, מתעלף בפישוט ידיים ורגליים.
כל אנשי הבית מיהרו להשיב את רוחו, הקימו אותו, תמכו בידיו, ישר לחדר מיוחד שהקצו עבורו בירכתי הבית, כדי שלא יצא מפתח הבית חוצה, ולא יפלוט שזהו. שכב לו שם בבדידות על המיטה, עיניו דוק, ענן וערפל, הראש כואב, לחץ הלב גודל, ים דמעות כל לילה, הרגשה כאילו מחבס בהם את העוונות והפשעים הרבים. מאיר הבוקר, עצמות הסכנות מרחפות, חום גדול וצורף תוקף, בעמל של רופאים, בהוצאות מרובות, הצליחו להבריאו ללכת על משענתו. אבל החוזר בתשובה הזקן, הולך מיום ליום בדל, נפשו דועכת לאיתה, כל יום הוא יושב ליד החלון הפונה לגינה, ראשו שמות, מסתכל בציפורים המצייצות, פעמים מזדקף, צופה למרחקים מעבר לאופק, בזעזוע תוקף אותו והוא ממלמל, לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, ואימה נופלת עליו. חוזרים לו כל ימי חייו מן העבר, ממרר בבכיות ותחנונים. קולו נשמע בכל פינות הבית, ושוב צונח למיטה, כובש ראשו בכפות ידיו, מתבייש אפילו מקירות הבית. בחודש אלול הרגיש שקיצו קרב, קרא לביתו וחתנו, זרם דמעות כיסה את פניהם, שכב חיוור בתוך מיטה לבנה, תו מוות מסומן כבר על פניו, ובקול נמוך אמר, אני רוצה למסור לכם, ביתי וחתני היקרים, דבר בתור צוואת שכיב מרע. ואני רוצה לקוות שעם כל המסע הכבד של חטאותיי הנוראים, ימצא לי מליץ יושר בעולם. אחרי שתגלו את מה שאני אומר לכם עכשיו, לאחד מצדיקי הדור. וככה הוא אמר, דעונה יקיריי, משפחתנו מוצאה מאלטונה, אחת משלוש הערים המאוחדות הידועות בשם אהו, אלטונה, המבורג ונסבק. בימי עלומיו של אבי, היה הרב בשלוש הקהילות, הגאון הנודע רבי יהונתן אייבשיץ. וידוע שהגאון רבי יעקב עמדין, המכונה יעבץ, הרעיש את העולם נגד רבי יונתן אייבשיץ, שחשד אותו שהוא חס ושלום מכת משיח השקר שבתאי צבי שם רשעים ירכב. כאשר ביקש הגאון יעבץ מפרנסי העיר שיקבעו דירתו בתוך קהילת אלטונה, השיבו לו מפני הכבוד, מסכימים לקבל אותו בתור אחד מתושבי הקהילה שלהם, בתנאי שיסדר לו מניין עצמו בבית דירתו. הכוונה הייתה בזה להרחיק מקרים של שערוריות בגלל המחלוקת בינו לבין המרא דאתרא, הרב של המקום, רבי יונתן אייבשיץ. מובן הדבר שבמניין שפתח הגאון יעבץ נקבצו אנשים שנטו להתערב במחלוקת, לעורר מדנים ומריבות. לגאון יעבץ היה בדפוס משלו, קבוע בתוך אחד מחדרי ביתו, אבא שלי ממתפללי המניין של רבי יעקב עמדין, השתמש בכישרונו הספרותי לחבר כתבי פלסטר בחירופים גידופים נוראים כלפי הרב יונתן אייבשיץ שהיה הרב של המקום, וחיבר פעם חוברת בשם עקיצת עקרב
ביום שיצאה חוברת מהדפוס, זה היה ברית מילה שלי. וכל אנשי שלמה של הרב יעבץ, וכל המתפללים במניין אשר לו, הביעו בפני אבי בשמחה את ברכת המזל טוב המוכפלת שלהם, הוסיפו ואמרו שהם רואים סימן טוב שאני נכנס לבריתו של אברהם אבינו עליו שלום ביום שאבי הוציא לאור את חיבורו עקיצת עקרב נגד הרב יונתן אייבשיץ. והגאון יעבץ בעצמו הרים ידיו לשמיים ובקור רם בפני כל הקהל הקדוש אמר, מזל טוב, מזל טוב למחברנו היקר, הלוחם האמיץ, משנה שמחה אני שמח היום, כי ביום הזה יוצא לאור החיבור עקיצת עקרב, מעשה ידיו להתפאר, ואני תפילה לאל, שבזכות זה יגדל הילד, ויהיה ממש ההפך מאותו האיש, רבי יהונתן אייבשיץ. שדברי החוברת הנפלאה ערוכים ומכוונים נגדו, והילד הזה יהיה לכבוד להוריו וישראל יתפאר בו. כשסיים הרב את דברי ברכתו, שיצאו מעומק הלב, ענה אחריו כל הקהל, אמן ואמן. כולם שוחחו על המאורע, על כתב הפלסטר האחרון הזה, ובגמר הסעודה יצאו בשירים וריקודים, בהתלהבות מרובה. כשעברה קבוצה מרקדת על פני החדר ששכבה אמי היולדת, נשארו עומדים על מקומם למשך רגעים מספר, ואחד מהם חזר בקול גדול על הברכה הנפלאה של הרב לרך הנימול, כולם ענו אמן וחזרו לרקוד ביתר סעד ויתר עוד. מעולם, מעולם לא ראתה אלטונה שמחה כזאת בברית מילה. מני אז אבא ציפה לקיום הברכה של הגאון יעבץ. ולעתים היה עומד ושואל, האם באמת הוא יזכה לבן יקר כזה? האם מחלציו יצא צדיק כזה שיהיה לתפארת בישראל ורבים יענו באורו? ואז בכה המומר לשעבר, הנכם שומעים כבר, ביתי וחתני היקרים, מה הפתרון לכל התהפוכות הנוראות שעברו עליי בימי חיי המנובלים? הרי ידוע שהגאון הקדוש יעבץ היה צדיק אמיתי, ועל צדיקים נאמר ותגזר עומר ויקום לך. וכיוון שהוא ברך אותי שאני אהיה ההפך הגמור מאותו צדיק יסוד עולם רבי יונתן אייבשיץ, לכן הייתי אנוס ומוכרח על פי גזרה עליונה להילחד ברשת שחת שטעיתי בה במשך ימי חיי. ואף על פי שאני לא חושב שההתנצלות הזאת תספיק לי להיפטר מן הדין הנורא הצפוי לי בעולם האמת שאני הולך אליו עכשיו, מכל מקום אני בטוח שהקלה גדולה תצמח מההתנצלות הזאת של הגזרה שנדחה עליי מכוח הברכה זו ונהפכה עליי לקללה והחשיכה עליי את חיי גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אבל התנצלות הזאת, אם היא תתקבל על לב גאון וצדיק של הדור, אקווה שתפילתו לעילוי נשמתי הנידחת תתקבל. שלפחות במשך הזמן, אחרי קבלת עונשים ודינים הראויים לבוא עליי, על המעשים המכוערים והנוראים, יהיה לי איזה תיקון שיתקיים בי, העלוב, החוטא והשפל. באותה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא גם לפושעי ישראל הכי גרועים, לבל ידח ממנו נידח. מטרי הלב השבור והפצוע היו רגישים מאוד בדברים האחרונים האלה. כשגמר את הדברים פרצו זרם דמעות עד מחנק,
האיברים רטטו על שסתות, נפלו, גנח בירק דם. באותו יום הוא בער כאש בתנור, החרטה אכלה אותו בכל פה, קומץ עצמות יבשות בוערות, הבעל והבת, פניהם לבשו כדרות, לא יכלו לכבוש את הדמעות. התהלכו סביבו על בהונות הרגליים, כאילו דורכים על גחלים, מלאים בחמלה ורחמים. ראשו של החולה המסוכן החל שוקע לאיתו, עד שצנח לגמרי על כפיו הרטובות מדבעות, קבר בהם את גולגולתו, ביקה במרירות גדולה את מר גורלו, גידיו כחולים, מבצבצים על פניו המחורקמים, כחרס הנשבר, ציץ נובל, צל עובר. חשקת הלילה התגברה, גניחתו של ההולך למות, השביטה את המנוחה והאפלה. והנה הוא זוקף את עצמו, שולח מבט מלא פחדים סביב, מביט אל ביתו, כאילו מבקש ומתחנן, כאילו מתפלל, ונופל שוב על יצועו ועוצם עיניו. ואז הוא שואג, וואי, וואי, ונלחץ. נפשו מפרפרת כציפור פצועה. שואל את הבת, מה לך אבינו? אוי לי מיום הדין, אוי לי מיום התוכחה. הפנים החבירו, חברון מוות, קשתה נשימה, הגב מתכווץ, פלצות, שמע ישראל, ומסר את נשמתו. הרב דה הורדנה ישב כל העת הארוכה על הכיסא מבלי לנוד, שמע בהקשבה את כל הסיפור של האישה המכובדת, שהיא ביתו של המשומד שהפך להיות בעל תשובה. התרשם עד מאוד, ובקדושתו קיבל עליו לעשות כל שיוכל לתקן את הנשמה מסכנה ועלובה של אביה האומלל. האישה יצאה מפניו בנימוס, בהכנעה רבה, בהכרת טובה לאין קץ על החסד הגדול שיעשה עם אביה הנידח. הרבנים הדיינים ישבו בחדר החיצון מלאי התפעלות, שריבם הצדיק מצא לנכון להקשיב בתעניינות מרובה לסיפור ארוך מפי אישה שלא כדרכו בקודש. ניגש אליהם הרב ואמר, אכן אין דרכי לשמוע שיחת נשים, בפרט בעריכות גדולה זו, אבל הסיפור הארוך והמפליא הזה צריך להיות לימוד לדורות, לדעת להיזהר מכל מחלוקת, ובייחוד מכל דבר שנוגע לעלבונה של התורה. וכאן סיפר הרב לדיינים את הסיפור על כל פרטיו, וסיים בדברי תוכחה. הנכם רואים בעיניכם את האחרית המרה שהייתה למי שהצטיין בכתיבת כתבי פלסטר של זלזול בתלמידי החכמים. ואגב שהייתה מחשבה ביסודה שזה לשם שמיים, מכל מקום כל הנוגע בזה לא ינקה, כי אש היא אבדון תאכל, ויראה השם ינצל הימנה, והחוטאים ילחדו בה. ואשרי הצדיקים יראה השם, שזהירים בכבודה של התורה. מבהיל. הרי זה שכתב את כתב הפלסטר, עשה את זה לבקשתו של היעבץ, בשביל להציל אנשים, כביכול, מרבי יונתן אייבשיץ, שהיה קדוש עליון. המחלוקת של הצדיקים הייתה לשם שמיים. כי אם רבי יונתן היה באמת שייך לכת של שבתאי צבי, אז זה איום ונורא.
ורואים מה עלה בגורלו. הברכה התקיימה, שהבן הזה יהיה ההפך מההוא, שההוא היה צדיק, והנה ההוכחה שהוא היה צדיק, כי הוא נהיה ההפך, מומר שאין כדוגמתו. אמרנו בדרשה הקודמת, האחרונה, שהם באו בחלום לאחד מגדולי ישראל, ואמרו ששניהם, היעבץ ורבי יונתן אייבשיץ, יושבים בגן עדן ביחד. אבל אלה שהיו במחלוקת וצדדו באחד מהצדדים, יושבים בגיהנום. אין להיכנס למחלוקת של גדולים. זה לא עניין של הציבור. הציבור לא מבין בזה, לא יודע כלום. הוא נוטה להחליט כך או אחרת, בלי לדעת, בלי לברר מה עיקר הדברים, איך זה מתחיל, מה בכלום. בעיה. בקיצור, מה למדנו עד עכשיו? פגיעה ביהודים. סתם, יהודים פשוטים. לא צריך אנשים גדולים, לא צריך בעניין תורה. סתם, סתם פגיעה. היום ונורא. יכולים למות מיד, יכולים לקבל פגז בראש, תכף ומיד. יכולים שני הצדדים לפגע, גם הצודקים. כי מי שנפגע בגלל מישהו שלא מחל, גם כן הוא נפגע. זאת אומרת, צריך להתרצות, כי התורה אומרת, לא תיקום ולא תיתור. לא תיתור זה לא תשמור. נכון, נכון, עשו לך עוולה. נכון, עשו לך עוולה, לא בצדק, ברשעות. אבל אם תמחל, ימחלו לך בשמיים. לא תמחל, תקפיד, יקפידו עליך בשמיים. יגידו לך, אנחנו מודדים לך לפי מה שאתה. מה אתה מבקש מהשם? שירחם ויסלח? ואתה לא? איך אתה מבקש מידת רחמים וסליחה אם אתה בעצמך לא מוחל וסולח? בקיצור, צריך להיזהר מאוד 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 מאוד. אני מסיים פה ורוצה לדעת אם יש לכם שאלות בעניין, אשמח לענות. בבקשה. כן, שאלות יש? הכל ברור, אני רואה, ברוך השם, מהיום לא יהיה מחלוקות, לא יהיה מריבות. כולם מוחלים לכולם. אז יש לי רעיון. ביום ראשון, שתדעו לכם, הולכת להיות סעודת השמחה, כן, באולמי בלו קאסל, באשדוד. זה יתחיל ב8, עם תזמורת ועם זמרים שלנו, עם כיבוד, מה זה כיבוד? עם ארוחה כמו שצריך. יש שם גם מתנות, יהיה דיסקונקי עם כל מיני דברים, כל השירים שהוצאתי עד היום, ועם כל ההרצאות וסדרות וכל מיני דברים. נותרו מקומות רק לגברים, נשים עמוס מפוצץ, רק לגברים הם רוצים, והיום זה היום האחרון שנרשמים. הגברת פה? לא, אז בטלפון. מי שרוצה יפנה, גם יכולים לשלם בביט 053-222-9709. המטרה של הערב הזה זה דרשה שאני נותן על מעלת השמחה, ויש שם המון שמחה, ויהיה ערב שלם של ישועות. כל מי שיש לו בעיות, צרות, כל מיני דברים, יכול לפתור את הכל בערב הזה עם השמחה. למה? יש לנו כבר ניסיון כמה חודשים. מאז שהתחלנו לשיר את השיר עבדו, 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 מה זה, מה זה, מה זה ניסים ונפלאות לכל האנשים שרוקדים ושרים רבע שעה עבדו. יש לך את זה? מה, אתה לא יודע שיש עבדו? נו, איפה השיר?
מה, צריך לחפש אותו? מה קורה פה? עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו וירננה. בואו לפניו וירננה. בואו לפניו, לפניו וירננה. בואו לפניו וירננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. כל הגברים לרדת, כל הגברים. ביר ננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ביר ננה. לפניו ביר ננה. מי שלא רוקד בעל גאווה, מי שלא רוקד בעל גאווה. בואו לפניו, לפניו ביר ננה. בואו לפניו, לפניו ביר ננה. Thank you.
ביר ננה בואו לפניו ביר ננה בואו לפניו בואו לפניו לפניו בירננה בואו לפניו בירננה ככה פותרים את המחלוקות ככה פותרים את כל הבעיות אחרי שרוקדים ושרים אין יותר בעיות רק הצלחות וישועות. השם ימלא כל משאלות לבכם לטובה. מלאכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלאכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת מקדש שמי שבת מקדש שמי שבת שמי שבת